שמי אייל, וההודעה הזו מיועדת לנשים וגברים כאחד. אנו פונים אליך, כי קיבלנו לך המלצות מקולגה שעבדה איתך בעבר, בחברה הקודמת שעבדתם ביחד. אני רואה שאת עובד זמן רב בחברה הנוכחית, ובטוח שאתה כבר רוצה לגוון, במיוחד לאור ההצעה המדהימה שלי, ולאור מצבה העגום של החברה. יש לי הזדמנות עבורך שהיא באמת חד פעמית, ואני לא אומר את זה סתם. כגון, אלישה קיז מנג'מנט בדוקר, ניהול סוריקטות להצפנה של מיקרו סרוויסים, בטריה טריפל איי, אותנטיקציה, אוטוריזציה ואוטוטו-אודיטינג. סביבת העבודה, כפי שתוכל לראות, מלאת אתגרים. יש פה בעיה לאורי, הוא עובד על פיצ'ר חדש. אורי, מה הסיפור? אני לא מבין, אני מנסה לעבוד על פורטל דאונטיים ומקבל כל הזמן permission denied. מה עשיתי כבר? לא עשיתי שום דבר. תעשה את מה שהוא אומר לך, תעשה את המינוס מינוס זה. רגע. כן, בדיוק. הנה, בבקשה. מצוין. איטיאל, בוקר טוב, איתי? אני צריך לקחת לך את האדמין רייט למטו יושי. מה אתה אומר על זה? לא. לסיכום, נראה לי שאתה תהיה מאוד מתאים לצוות המדהים שלנו. מתי זהו זמן נוח לדבר?